בשבוע שעבר צפיתי בסרט שהשאיר אותי בפה פעור. זה לא שהוא חידש לי או שינה את דעתי בנושא בו אעסוק היום, אך הוא פרס בפניי סיפור מרתק על אדם שלא הכרתי את שמו לפני שצפיתי בסרט. הסרט שוב הדגיש לי את הבלבול וסימני השאלה המתעוררים לאורך כל חיינו בתפיסה של מקומנו ביקום. שמו של הסרט בוב לזר, אזור 51 וצלחות מעופפות, ואני ממליץ לכולם לצפות בו. הסרט מעורר אין ספור שאלות, גם אצל הספקנים ביותר. בוב לזר עבד כפיזיקאי במשך כחצי שנה בשנת 1988, באזור המכונה S4 הממוקם בסמוך לאזור 51, אזור המהווה אבן יסוד מהותית בתיאוריות הקונספירציה שטוענת שחייזרים כבר נחתו בכדור הארץ וכי הממשלה האמריקאית מסתירה את הראיות מהציבור באזור סודי שהוקם במדבר נבדה. לדברי לזר, המקום משמש כבסיס צבאי העוסק במחקר ופיתוח של צלחות מעופפות. הוא טוען כי ראה 9 סוגים שונים של צלחות מעופפות, שחלקן התרסקו וכנראה שחלקן נבנה על ידי מדענים אמריקאים. עם סיום עבודתו, כשהבין שבעקבות המידע עליו נחשף נשקפת סכנה לחייו, הוא מיהר וחשף מידע סודי על מנת להגן על חייו, מין סוג של תעודת ביטוח. ונראה שזה עבד לו עד כה. הוא עדיין חי, עדיין מדען, ומצפייה בסרט הוא מצטייר כאדם שלי מאוד קשה לו להאמין לו. במשך שנים מנסים וגם מצליחים לציירו כשקרן פתולוגי, מטורף ורודף פרסום. אך כשהקשבתי לו וראיתי את העיניים שלו, האמנתי לו. צפו והחליטו אתם מה אתם חושבים על בוב לזר. הנושא הנקרא חייזרים, אב"מים או חיים מחוץ לכדור הארץ מרתק אותי מאז שאני זוכר את עצמי. זה תמיד העסיק אותי. ההבנה שאין כל היגיון, אפילו לא פעוט, בהנחה שאנו נמצאים לבד ביקום האינסופי המקיף אותנו, תמיד הייתה בי. מאז ומתמיד אני משוכנע שהיקום רוכש חיים. אנו מתרוצצים על הכדור הקטנטן שלנו, במערכת שמש זעירה, 26,000 שנות אור ממרכז הגלקסיה השכונתית שלנו. ממוקמים על אחת הזרועות של גלקסיית שביל החלב, המכילה לפחות 200 מיליארד שמשות. האזורים שהצלחנו לחקור או לתצפת משולים לאזור בגודל של גרגר אורז על קרקעית האוקיינוס השקט. זה כל מה שראינו עד כה. את הגלקסיות הרחוקות ביותר שהצלחנו לראות צילם הטלסקופ האבל שכוון על נקודה קטנה וריקה בשמיים, נקודה שלא היו בכוכבים. הצילום גילה 3,000 גלקסיות שנראו בדילי של 13 מיליארד שנים, שזה הזמן שלקח לאור להגיע לטלסקופ. כלומר ראינו איך הן נראו בתקופה שהיקום היה בגיל שהוא 5% מגילו היום. באופן תיאורטי, אם האבל היה מצלם את כל השמיים, אז היינו יכולים לראות כ-72 מיליארד גלקסיות. אם נחשוב, וזה כמעט בלתי אפשרי לחשוב על סדרי גודל כאלה, אין היגיון קל שבקלים בהנחה שכדור הארץ הוא המקום היחידי בו התפתחו חיים. זה פשוט לא יכול לקרות בשום מודל מדעי. השאלה היא מה זה בכלל חיים מחוץ לכדור הארץ? איך אפשר לראות אותם? ייתכן שישות מכוכב אחר יושבת על כתפינו ממש עכשיו, אך בממד או תדר שונה לחלוטין, כזה שאנחנו לא יכולים לראות או לחוש. חיים מחוץ לכדור הארץ לא חייבים להיות איטי וצלחות מעופפות. ישנן דרכים להציץ לממדים אחרים, אקדיש לכך פרקים בהמשך. אך מה שברור לי הוא שאפילו לא התחלנו להבין מה אנחנו מחפשים בכלל. אני אוהב לצפות בכוכבים, זה מביא אותי לתחושה ששום דבר אחר לא מביא אותי אליה. ברגעים האלה אני מבין הכל וגם מבין שאני לא מבין כלום. אלה רגעי ההתעלות הכי עוצמתיים שלי. אני מאמין במה שאני רואה וחווה. קשה לי להאמין בתיאוריות, כאלה שאני יכול לחוות ולהוכיח באופן אישי. ובנושא של עצמים בלתי מזוהים, אני חוויתי באופן אישי פעמיים שבהן הוסר כל ספק, אם היה בי בכלל. לי יש הוכחה, ולכן אין בי כל ספק. הפעם הראשונה הייתה שהייתי בן 17 בערך, בסיני, אחד המקומות המושלמים ביותר על כדור הארץ לצפייה בכוכבים. כהרגלי, באחד הלילות, שכבתי על החוף עם ידידה וצפינו בכוכבים. השמיים היו בהירים וצלולים לחלוטין. הסתכלנו על קונסטלציות, פטפטנו, היינו מופנתים. אלה היו ימים שעוד לא הכרתי את עולמם של חומרים משני תודעה. לא ידעתי מה זה ג'וינט וגם אלכוהול הסתכם בבירה. הייתי סחי, הכי סחי שאפשר, וכך גם זו שהייתה לצידי. בשלב מסוים הבחנו שנינו בנקודה בשמיים שזזה בצורה מאוד מאוד מוזרה. תנועה שלא יכול להיות לכל הסבר ארצי. כמו תנועה של שפירית מעל מים, שמרחפת במקום ואז בשבריר ששנייה עוברת למקום אחר. בגלל מהירות התזוזה כמעט לא ניתן להבחין בה בזמן המעבר. כך בדיוק הנקודה הזו זזה בשמיים, שעתה במקום, מרצדת ומתנועת קלות באותה נקודה.
ואז בשבריר שנייה חוצה את הרקיע מצד אחד לצד שני ונעמדת במקום אחר. סביב הנקודה היה משהו שנראה כמו עננים או עשן, והוא נפתח ונסגר סביבה בקצב של פעימת לב, כל הזמן ובכל מקום בו הנקודה עמדה. המחזה הזה נמשך שעות, עד הזריחה. מעבר למשפט שאני אמרתי, תגידי את רואה את זה? והמילה שהיא הגיבה, כן, לא הוצאנו הגה בכל הזמן הזה. לא יכולנו, היינו שנינו מרותקים, משותקים. כמו תחת היפנוזה. הייתה תחושה פנימית מאוד חריגה, מין רוגע והבנה שלא נבעו ממני, אלא הגיעו ממקום אחר. כמובן שבבוקר, כשסיפרתי את זה לחבר הראשון שפגשתי, מצורת התגובה שלו הבנתי שאין לי אפשרות לשתף את החוויה עם כולם. אין בזה כל תוחלת. הזלזול והתחייה המוחלטת של מה שתיארתי הבהירה לי עד כמה רוב האנשים מנותקים מההיגיון הבסיסי ביותר, האומר שלפחות קיימת אפשרות כזו. למזלי, גדלתי במשפחה בה אפשר לדבר על הכל, ואף פעם לא זלזלו או ניסו לדכא דברים שאני רוצה לשתף בהם, או דברים בהם אני מאמין. אז כשחזרתי סיפרתי מיד לאמא שלי. והיא סיפרה מיד לסבתא שלי, ותוך יומיים נפגשתי עם חוקרת באגודת הבינלאומית לחקר הבאמים, שהייתה חברה של סבתא שלי. מילאתי דוח המתאר את המקרה. כמה ימים לאחר מכן התברר לי שהתקבלו עוד דיווחים מאותו לילה, ממצרים, ירדן וסעודיה. הרגשתי שאני לא לבד, וזה מילא אותי באושר. זו הייתה הפעם הראשונה בה קיבלתי את ההוכחה לה ייחלתי. כן, יש חיים ביקום הסובב אותנו ולעיתים אפשר גם להבחין בהם, אך לרוב לא נצליח לראות כלום. גם אם יש פקקי תנועה בכל הרקיע מעלינו, כנראה שלא נצליח להבחין בהם. לפני מספר שנים יצא לי שוב לראות את הבם, שאין לי כל ספק שהוא לא בא מפה. זה היה ליד הר סדום באזור ים המלח. לא אכנס לפירוט, אך שם ראיתי כלי תעופה מואר באורות לבנים בוהקים ומרצדים, שחצה לו בנונשלנטיות את הרקיע מצד לצד ונעלם מאחורי ההר. ולא, זה לא היה מטוס, לוויין, רחפן או קורקינט. זה היה כלי תעופה שהגיע ממקום אחר. היו פעמים נוספות בהם הבחנתי באב"מים, אך במקרים אלו אין בי ביטחון מלא שאלה לא היו כלים מעשה ידי אדם. ההיסטוריה האנושית רצופה בכתבים, ציורים, פסלים ויצירות המתארות חיים שמקורם לא על כדור הארץ. כל כך הרבה ממצאים ארכיאולוגיים מזמנים עתיקים שאין להם כל הסבר מעבר לכך שאנחנו לא לבד. גם בתנ"ך זה כתוב, ואם תנסו רגע לנקות את הפרשנויות וההתפלפלויות המקבילות לרחב מחלקת המזונות, ופשוט תקראו את המילים באופן ישיר ונקי, זה מופיע באופן ברור, שחור על גבי לבן. בפרקים שאכין בהמשך אכנס לכך ביתר פירוט. אז לי אין ספק, היקום רוכש חיים, והם גם מגיעים לשכונה שלנו. האם בכם יש ספק? האם אתם סבורים שבאמת קיימת אפשרות שאנחנו לבדנו ביקום? הרבה יותר קשה לי להאמין שיש אנשים שבאמת חושבים כך, מלהאמין שחייזרים מכינים לי כרגע חביתה במטבח. If there's a plausible argument that there isn't anybody out there, bearing in mind that we can be wrong, we ought to keep looking, because the question is of the most supreme importance. It calibrates our place in the universe. It tells us who we are. And so it is worthwhile trying to find other civilizations, I would say, no matter what.